זה כבר לא ככה. יש לנו איש רע שהוא בעצם לא איש רע, הוא פשוט בורק במערכת. יש לנו אנשי עסקים, שתכלס עסקים זאת התורה החדשה שלנו, ומי שיכול להציל אותנו זה בעצם רק אנחנו. בגלל זה אני אוהבת לקרוא לעידן הזה, עידן, עשה זאת בעצמך. אבל אני כל כך מתגעגעת לימים שלא הייתי צריכה לקחת אחריות על החיים שלי, ושמהפכה לא הייתה באה רק עם אנשים קמים. אז הייתי רוצה לקחת אותנו אחורה לימים ההם, שפשוט בא היה איזה משיח ואומר, Let my people go. עכשיו אני אשמח אם תשאירו איתי את הפארט הזה בשיר, בסדר? 3, 4. מקסים, אז אנחנו נגיע לשם בהמשך. Go down, Moses. נעשה את זה שנייה, קצת כמו במקור. Moses, way down to Egypt land.
Atmosphäre. Sam, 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 batten, diesen Daten zu sparen. Sam, diesen Ditz, sitzen, batten, stoi. Atmosphäre. Let my